אחרת, מעניין לי את הזרת שהכרתם בצבא. רוצה הרבה יותר מרגע, אני באתי במיוחד. עזוב אותך מהאגו כי כבר באתי עם אחד. הזמנתי 2 כוסות של יין אבל רק כיסא אחד. יש פה פתק עם מספר שלי שאין לאף אחד. 05. אז מה בזה? תגיד לי אם אחד כמוך בא לפה הרבה. אל תעשה עליי שרירים למרות שאני אוהבת. בסוף אתה תשאיר לי מתנות מחוץ לדלת. לא צריך. באתי